שלום וברכה, צופים יקרים, אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה לא פשוטה. בעולם כולו, כל מיני דברים, כל מיני בעיות, השם ירחם. שמענו עכשיו על החיידק הזה שמסתובב, הווירוס הזה שמסתובב בעולם, הקורונה הזה. כל אחד יכול להגיד ולומר, מה אכפת לי, אני נמצאים שם בסין? מה זה נוגע אליי? בערב ראש חודש, עכשיו אנחנו נמצאים באמצע חודש ואת, בערב ראש חודש ואת, היה ליקוי חמה בסין. הגמרא אומרת שליקוי חמה זה סימן שהקדוש ברוך הוא כועס על אומות העולם. זה לא סתם. אנחנו יכולים להגיד ולומר, מה אכפת לנו שיהיו שם, שיעשו מה שהם רוצים, שימותו, שיחיו. לא מעניין אותנו כל כך, מה קורה שמספיק שלנו בעיות במדינה הקטנה שלנו. אבל זה לא ככה. מסופר פעם על החפץ חיים, שהגיע אליו איזה יהודי אחד, לבקש ברכה, אומר לו, תגיד לי, מאיפה הגעת? אומר לו, אני הגעתי מסין. אומר לו, תגיד לי, ומה קורה בסין? אומר לו, מה קורה? חיים זה. אומר לו, לא, תגיד לי, יש, היה איזה אידיאה, היה איזה משהו. הוא לא הבין מה הרב כל כך חותר, מה רוצה יותר מדי לדעת. הוא אומר, כן, לא מזמן היה רעידת אדמה גדולה לפני מספר ימים, רעידת אדמה גדולה שנהרגו שם מאות אנשים. הוא אומר לו, מה אתה אומר? איך זה קרה? כמה מתו? מה קרה? והרב התחיל לשאול כל מיני שאלות, לרדת לפרטים קטנים. ואז אומר לו הרב, אתה יכול לחשוב ולדעת, להגיד, היה שם רעידת אדמה, מתו גויים, מה אכפת לנו? אבל זה לא ככה. הקדוש ברוך הוא שהוא מביא כל מיני דברים, כל מיני אסונות בעולם, זה בשביל לעורר אותנו. אמר לו, משל, למה הדבר דומה? תראה לך שהיום אני אלך לגרמניה, שמרחם איפה שהיה שם, את השואה היומה, ויש שם את היהודים שמדברים בשפה, את היידיש שלהם. ואני אעמוד עכשיו בכיכר העיר, והתחיל לדבר ביידיש. למי אני מדבר? אמר לו, ליהודים, שמבינים יידיש. אומר, זהו בדיוק. שהקדוש ברוך הוא מביא אסונות, כל מיני דברים שלא רגילים, כל מיני השם ירחם, מחלות, אסונות, דברים, בעיות, רעידות אדמה, סופות, זה דברים שהוא מדבר בשפה שהבנים של עם ישראל מבינים. שאנחנו שומעים את זה, זה אמור לעורר אותנו. הגויים רואים את זה בתור אסון טבע, אסון לאומי, כל מיני מילים כאלה ואחרות, אבל הם לא מבינים, לא רואים פה את כוח הקדוש ברוך הוא. אבל אנחנו שאנחנו יודעים שזה בא לבשבילנו, הקדוש ברוך הוא מביא את זה בשבילנו, בשביל חס ושלום שזה לא יעלנו, מביא את הדברים האלה בעולם, בשביל שאנחנו נתעורר ונבין, תראה את הכוח שהקדוש ברוך הוא, מה הוא עושה, זה בשביל לעורר אותנו. כל אחד ואחד צריך לדעת, אנחנו צריכים להתחזק. הימים הללו לא פשוטים, ימים של ממש עקבתא דמשיחא, הניסיונות גדולות מאוד. כל אחד עם הניסיונות שלו, היצר הרע לא נותן לאדם הרגוע. כל יום, כל רגע וכל שנייה, היצר הרע מנסה להפיל את האדם ברשת שלו. היצר הרע נקרא מלך זקן וכסיל. שואל הגאון מווילנה, מה זה מלך זקן וכסיל? הרי הוא חכם מאוד. את כולנו הוא מצליח לשגע, אז למה הוא נקרא כסיל? אלא האומנות שלו זה לעשות אותנו כסיל. הנגר נקרא נגר על שם שהוא מתעסק בנגרות. הזגג על שם שהוא מתעסק בזכוכיות. היצר הרע נקרא כסיל על שם שהוא בא לעשות אותנו כסיל. הוא מנסה כל יום ויום לעשות אותנו כסיל, ליפול ברשת שלו, אבל אנחנו צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא מצפה ונותן לנו את הכוח שאנחנו יכולים לעמוד בניסיונות הללו. אין הקדוש ברוך הוא נותן לאדם ניסיון, אלא אם כן יכול לעמוד בו. אם כן, אחים יקרים, אחיות יקרות, כולנו צריכים לדעת שכל מה שיש מסביבנו בעולם, כל הבלגן, אינטרנוסיה בין המדינות, זה נלחם עם ההוא, זה נלחם עם ההוא, זה לא אמור להגיד לנו, אנחנו צריכים להגיד טוב, מה זה מעניין אותנו, אלא צריכים לדעת שהקדוש ברוך הוא רומז לנו. אדם שהוא חכם, הוא מבין ברמיזות קטנות. כל אחד יחפש איפה הוא צריך לחזק, איפה היא צריכה להתחזק. ועל ידי כך, בעזרת השם, נמנע את האסונות שחס ושלום, חס וחלילה, לא תגיעו, לא יגיע לעם ישראל. יישאר שם אצלם, ובקרוב נשמע כל שפורו של משיח. אמן.